רצועת תמיכה לכתפיים. אם האדום מעל האפור זה קשה יותר, אם האדום באוויר זה רך יותר. פה זה הקטע המרכזי שנמצא רוב המשקל שלנו, יש פה שתי אפשרויות. אם הפלסטיק הוא בצד, כמו שעכשיו, זה קשה יותר, אם מזים אותו לאמצע, זה רך יותר, זה כמו פה שבציור. לאמצע ממש או... אם תשים אותו ככה זה הכי רך, אם תשים אותו ככה... הבנתי. זה פחות רך. אז צריכים את כולם להזיז? לא, זה אינדיבידואלי. זה כמו הריבוע פה, איפה שיש ריבוע גדול, זה בקצה, זה חזק, ריבוע קטן, זה חלש יותר. זאת אומרת, זה רק לסימן, הריבוע עם הלבן הזה, זה רק לסימן כאילו? זה מראה לך, כאילו ריבוע גדול זה חזק, ריבוע קטן זה חלש. כן, אבל אין ריבועים פה. לא, הריבועים האלה זה מתייחס לפלסטיקים האלה. אוקיי, הבנתי. זה אחת. אופציה שנייה, זה פה. יש 5 מדרגות, 1, 2, 3, קפצתי עכשיו, 5, אם לא רוצים את זה, מחזיקים משתי בידיים ומורידים. ואם רוצים לעלות את זה, רק ביד אחת? כן, גם בשתי ידיים. אבל אנחנו העלינו את זה אצלנו, אתה זוכר דיוויד, ואז שקע בחזרה. לא, כי אולי הרמתם את זה, כי עכשיו אם את לא רוצה את זה, נגיד, אם את לא רוצה את זה, יש 1, 2, 3, 4, 5. אתה פשוט מרים את זה עם היד. כן, אתה לא רושב. אם לא רוצים את זה, עוד לחיצה למעלה, וזה יורד למטה. ובצד השני? יכול להיות שירת למטה, אותו דבר. בצד השני. עכשיו, למי שכואב אגב, יכול לעשות 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 2. וזה פשוט... וזה נותן תמיכה יותר טובה לקשת של הגב התחתון. הוא לא קשור לרח או... לא, זה נותן תמיכה יותר גבוהה לגב. אוקיי. אבל באיזשהו אופן, אם אתה עושה תמיכה יותר גבוהה, למעשה אתה מקשיח קצת את המזמון. כן, כן. כי זה האופציות שיש פה. אוקיי. זאת אומרת, ואם עכשיו רוצים לשים בחזרה למטה, אז מעלים עוד אחד ולחצים. מעלים. עד הסוף? עד הסוף. אחרי החמש זה יורד למטה. אז אתה מציע של המשלי שיש לכאבי גב